היי חברים וחברות, אנחנו שוב בפינתנו מאחורי הקלעים של הקליניקה. הפעם נדבר על נושא שנוא במיוחד, על המטופלים. מה יוצא לי מזה? קוראים לזה רווח משני. אז אני עכשיו אסביר למה מטופלים נורא שונאים את זה. ובכלל, אני רוצה להסביר שיש בנו כמה חלקים, אנחנו לא ישות אחת הומוגנית, אלא אם כן הגענו להערה ואנחנו איזה שהם צדיקים, ואז כבר לא היינו כאן, היינו בגן עדן, אבל להיות שאנחנו עדיין כאן, אז יש לנו גם נפש ונשמה, אישיות, ולא תמיד הם זורמים באותו קו. אז נגיד שבן אדם אומר לי, אני לא יכול לסבול יותר את ההתנהגות של ההורים שלי, הם עושים לי בושות, הם תמיד עוקצים אותי, ויש לו איזושהי בעיה רפואית שהיא קשורה, לא נפרט כרגע, היא קשורה לעניין הזה. הרבה פעמים הגוף מדבר דרך סימפטומים, דרך איזושהי מחלה כביכול, וזה בעצם הנפש שרוצה להגיד לנו משהו. אז בואו נקרא לזה בעיה של חשיפות, כן? אותו אדם בוגר, שהוא כבר מעל גיל 40, לא ילד, ועדיין ההורים מציקים, גורמים לו להרגיש לא טוב כשהם מגיבים לו בצורה כזו או אחרת. הוא טוען שהוא לא אוהב את זה, ושזה פוגע בו. ואז אני שואלת, מה יוצא לך מזה? התשובה שבאה באוטומטי, מה זאת אומרת? מה זה מה יוצא לי? לא יוצא לי מזה כלום. אז את מה זה משרת בעצם? איזה חלק בך? זה עדיין משרת, וזה לוקח זמן, כאילו צריך להקשיב לזה. הבן אדם עצמו, לא שהוא רוצה לשקר, הוא לא יודע. לכן עבודה טיפולית, אנרגטית גם, עבודה פסיכותרפויטית, היא עבודה תהליכית. לא תמיד הדברים מתגלים מיד בטיפול הראשון או שני, או שלישי, או לפעמים לוקח זמן שבן אדם בשל בכלל להכיר בכך, שכשהוא נפגע מאותם בני משפחה שמגיבים אליו, אז זה מאפשר לו רגע להיות קצת ילד קטן, במיוחד בן אדם שהוא רגיל לקחת אחריות על כולם, ואז כשהוא פגוע, והבת זוג שלו רואה אותו עם הפרצוף הזה, היא ישר מחבקת אותו ומנחמת אותו. אז זה אומר שיש פה רווח משני. זה לא שהוא בכוונה הולך לחפש את זה, אבל יש בנו חלק בנפש שהוא רוצה משהו לקבל, משהו שחסר לנו. זה תמיד יושב על חסכים, זה לא שבן אדם לא רוצה להשתנות. אבל אם יש שם חסך עמוק באהבה אמהית, או בטיפוח, או בלקבל את מה שאתה מרגיש, להבין אותך, להיות אמפתי אליך, משהו בנפש ייצר מצב שהוא לא ירפא את המקום הזה עם ההורים, כי עדיין יש שם חסך. אז מה עושים? אני לא מדברת רק על שיטות פסיכולוגיות, בוא נדבר על ביו-ארגונומי, שזו שיטה שהיא לא רק שיחות ותרגילים ודמיון מודרך, את זה אנחנו מכירים. יש לנו אפשרות לגשת מאחורי הקלעים, לתת מודע. ושם יש צלקות, יש פצע מילדות, שבמשך שנים אותו אדם, אותו מטופל, לא יתאפשר לו לקבל חמלה והבנה, כי הוא בעצמו היה ילד הורי, ילד שמטפל בכולם. אז איפשהו הצורך הזה נדחק הצידה. ואותם הורים שכבר הזדקנו, באיזשהו אופן יש להם כביכול רשות להמשיך לפגוע בו, והוא לא רואה את זה, לא רואה את זה שהוא באיזשהו מקום מאפשר. עכשיו להטיח לבן אדם בפנים, תשמע, אתה מאפשר את זה, זה לא הדרך, זאת לא הדרך. הדרך היא רגע להקשיב ולהקשיב ועוד פעם להקשיב, ולאט לאט משהו בתוכו בשל בכלל, לשחרר את המקום הזה, כי כשהמקום הזה ישתחרר, יהיה שם כביכול ריק. יהיה משהו חסר שם ולא יהיה לו מענה.
זה אומר, הוא כבר לא יוכל לבוא עם הפרצוף הזה של פגעו בי, ואני עכשיו אומלל, אני הקורבן שלהם, ואז הבת זוג שלו תחבק אותו ותנחם אותו, וכולם יבינו, הוא לא כולם, הוא מי שקרוב לו. הוא יצטרך לפתח בתוך עצמו חלק פנימי, שמכיר בכאב שלו, שמכיר במה שהוא מרגיש ושנותן לו מענה. נותן לו מענה, נותן לו הבנה, לא בקטע לרחם עליו, ובקטע שנותן מקום לאותו ילד, כביכול ילד פנימי. אותו חלק בנפש, אנחנו קוראים לו ילד פנימי, ששם יש את הפצע. ברגע שבן אדם מתקדם בשלב של התהליך שלו, להבין באופן לא שהתת מודע בעצם מנהל אותו, ושם יש כאב שכרגע יש לו פתרון. הפתרון לא מושלם, אבל זה מקל, בוא נאמר ככה. זה כמו סוג של התמכרות, כן? אנשים שמעשנים או שותים, הם מרגישים לזמן מה טוב, מרגישים הקלה, ואחר כך זה חוזר, זה שוב חוזר, ואתה נשאר עם ההתמכרות. אז גם בעולם הנפש יש בעצם מנגנון שהוא מנגנון הגנה, ואתה מכור אליו, כי הוא מספק לך את אותו הורמון, דופמין או whatever, אני לא יודעת בדיוק מה, שנותן לך הקלה מסוימת. מישהו רואה אותי, מישהו מבין אותי, מישהו מחבק אותי. אבל אז אני שוב מאפשר לאותם אנשים לפגוע בי. וזה לא מיד ניתן לקבל אישור. זאת אומרת, הבן אדם, המטופל צריך להגיע צעד אחרי צעד למקום שהוא מתחיל לראות את זה. כי אם הוא לא יראה את זה, הוא יחשוב שאני משליחה עליו משהו שהוא לא נכון. אם אני אקדים מדי ויביא לו, ינחית עליו את הדבר הזה, זה יכול לגרום לאנטגוניזם, לכעס, והכעס הזה יושלח גם עליי, לא שאני מפחדת מזה, אבל אותו מנגנון בנפש, הוא אומר לבן אדם, מה היא רוצה לעשות לך? היא רוצה לקחת לך את הדבר שמקל עליך, אתה תישאר תקוע עם הכאב הזה. ואז הרבה אנשים משליכים על המטפל את האשמה, או אתה לא עושה עבודה טובה, או בוא נעשה הפסקה, בוא נדלג, בוא אני מסתדר לבד. כל הדברים האלה זה בעצם מטפל שיודע לקרוא בין השורות, מבינה, שיש בו מקום שעדיין לא בשל, וצריך לאט לאט ללכת, לא ללחוץ מצד אחד ולא להרפות מצד שני. כי אם אני ארפה, אז אני לא אעשה את העבודה שלי. אני צריכה לדעת בדיוק להרגיש ולהקשיב, ושוב פעם להקשיב, ולתת לדברים לעבוד בקצב שלהם. אז אם לאחד זה לוקח שבוע, שבועיים, בטח לא שבועיים, חודש, חודשיים, לפעמים יותר. אנחנו מבינים שיש שם משהו עמוק, יש שם כאב עמוק. כמו שאי אפשר להגיד לבן אדם שהוא מכור לאלכוהול, טוב, תפסיק ברגע אחד. לפעמים זה עובד, לפעמים זה לא עובד, לפעמים זה חוזר. אז אנחנו צריכים בתור מטפלים, כמו שהמנטור שלי, המטפל שלי, כי לכל מטפל יש מטפל. כמה שפחות ממני בחדר הטיפולים, כמה שיותר ענווה להבין שאני לא יודעת כלום. אני לא יודעת כלום ואני מקשיבה. אני מקשיבה למטופל, לנפש שלו, ואני לומדת. אז תודה רבה על ההקשבה שלכם, ושיהיה סופש נעים. כשאתם רואים, אנחנו בטבע. זה מקום אידיאלי להתחבר לעצמנו, מה גם אפשר לעשות את זה בכל מקום. ושימו לב, זה פה בחיפה. ביי בינתיים.